מסכת יבמות דף נון, אנחנו מתחילים עם סייעתא דשמיא בדף נון עמוד א' באמצע העמוד בתחילת פרק חמישי. אומרת המשנה, רבן גמליאל אומר, אין גט אחר גט, ולא מאמר אחר מאמר, ולא בעילה אחר בעילה, ולא חליצה אחר חליצה. ונסביר, אנחנו יודעים שיבמה, כדי לקנות את היבמה, זה בעילה בלבד. מדאורייתא, כדי לנתק את הזיקה, זה חליצה בלבד. מדרבנן יש לנו גם כן מאמר, שמאמר זה בעצם קידושין דרבנן שאומר על הארץ מקודש לי בכסף ובשטר, או יש לנו גם גט שהוא נותן את זה, וזה מנתק, זה עושה תחילת הניתוק. מה עושה המאמר? המאמר פוסל אותה על כל שאר האחים שלו. כאילו אני רק שייך, היא שרק שייכת לי ולא שייך לאף אחד אחר. מה עושה הגט? מנתק אותה גם כן, מתחיל גם פוסל אותה גם עליו וגם על כל שאר האחים שלו, ובעצם הוא צריך רק לעשות חליצה ולא יותר מזה. בא רבן גמליאל ואומר, אין גט אחר גט, ונסביר את זה לפי הפשט של רבה בסוגיה בדף נ"א, בסייעתא דשמיא, איך שהוא מסביר את הגמרא, וזה בעצם האב מינה של הגמרא שלנו, שאומר אין גט אחר גט. אליבא דרבן גמליאל הוא מסתפק האם גט עושה משהו או לא עושה משהו. ולכן, אם הגט הראשונה, לדוגמה, היה לנו כאן שתי אחים, וראובן היה לו שתי נשים, והוא מת ושתיהם נפלו לפני לוי. עכשיו בעצם הוא צריך רק ליבם אחד. בית אחד הוא בונה ולא בונה שתי בתים, אותו דבר, או חליצה, רק לאחד מהם. הוא לא יכול לחלוט את שתיהם. אז עכשיו בזה שהוא נתן גט לראשונה, אז באופן אוטומטי, עכשיו, אז הגט עשה את מה שהוא צריך לעשות. זאת אומרת, אם הגט עושה משהו, אז הוא כבר עשה את זה. לכן כשנתת הגט אחריה לשנייה, לא עשית שום דבר. אם הגט לא עושה שום דבר, אז גם הגט השני לא עושה שום דבר, ולכן הוא אסור רק בקרובותיה של ראשונה, ולא אסור בקרובותיה של שנייה. אותו דבר גם כן לגבי אין מאמר אחר מאמר. זאת אומרת, שאם הוא עשה מאמר בראשונה, אז בעצם מה שהמאמר יכול לעשות, הוא כבר עשה את זה בראשונה. עכשיו, מה שקורה זה שאתה מעביר, הוא עשה מאמר בשנייה, אם המאמר הראשון שלה עשה משהו, אז כבר השנייה לא יכולה לעשות שום דבר, ואם המאמר הראשונה לא עשה שום דבר, אז גם השנייה לא עשה שום דבר. אז אם כן, המאמר השני, הוא לא אסור בקרובותיה. ואותו דבר גם כן מסביר הזה רשי, נפקא מינה, שאם יש לנו, גם כן, ראובן יש לו רק אישה אחת, ושמעון ולוי שתי אחים שלו, והוא מת. ועכשיו, אם שמעון נתן לה גט, לאותה אישה, ובא לוי ונתן לה גט, אז הגט של שמעון זה גט, ולכן הוא אסור בקרובותיה, הגט של לוי זה לא גט. ואותו, למה? כי הוא מותר בקרובותיה, כי זה לא שום דבר. מה שאין כן, וכמו שהסברנו מקודם, מה שאין כן, אם שמעון נתן לה, עשה במאמר, ואחר כך לוי עשה במאמר, אז המאמר הראשון זה מאמר, כמו שאנחנו אמרנו במנפשך, והמאמר השני זה שום דבר. אומרת הגמרא, אבל לא בעילה אחר בעילה, ולא חליצה אחר חליצה. בעילה אחר בעילה פשוט שאין. זאת אומרת, שאם הוא בעל את האישה הראשונה, אז הוא כבר בנה את הבית שלה. בית אחד הוא בונה ולא בונה שתי בתים, אז השנייה כבר יוצאת לשוק. עכשיו, אם הוא בא אליה עוד פעם אחד, הוא לא עשה שום קניין עליה. זה יבמה לשוק. זה אותו דבר גם כן אם... זה מדובר באחד עם שתי נשים. ואותו דבר גם שתי בעלים, זאת אומרת, שתי אחים ואישה אחת. אם האח אחד... אח אחד בעל, שתי אחים, שאח אחד בעל אותה, אז הוא בעצם הוא קנה אותה. אם האח השני בעל אותה, לא עשה שום דבר, זה סך הכל בלי התנות. אותו דבר, ולא חליצה אחר חליצה. זאת אומרת שבעצם אם הראשון חלץ לה, חלץ לראשונה, אחד חלץ לראשונה, אז בעצם השנייה כבר יצאה, עשה לה חליצה השנייה, הוא לא אסור בקרובותיה. אותו דבר גם אם זה שתי אחים. וחכמים אומרים לו, יש גט אחר גט. אליבא דרבנן, רבנן סוברים שיש גט אחר גט. מה הכוונה היא? שמה שאנחנו אמרנו שהגט הראשון לא דוחה לגמרי, ולכן גם נשאר עדיין, נשאר חצי זיקה, והרי שהיא צריכה חליצה, ולכן אז הגט על השנייה עוזרת, שהוא בעצם היא גם כן גרושתו מדי רבנן, והוא עשור בקרובותיה. אותו דבר, ויש מאמר אחר מאמר. זאת אומרת שכמו שאנחנו אמרנו, יש מאמר אחר מאמר, הכוונה היא שאם הוא עשה מאמר בראשונה, אז המאמר בשנייה גם כן השפיע. למה? כי הרי גם אחרי המאמר, אם אתה רוצה להתפטר ממנו, אתה צריך להגיד גם גט וגם לתת לה חליצה. אז אם כן, מכיוון שככה, המאמר השני כן יש לו השפעה לעשות את זה. אבל לא אחר בעילה ולא אחר חליצה, כלום. זאת אומרת, בעצם, אחרי שהוא עשה בעילה פעם אחת, אז הבעילה השנייה לא עשתה שום דבר. ואחרי שהוא עשה חליצה פעם אחת, אז החליצה השנייה לא עשתה שום דבר. וזה כמו שהסברנו לרבן גמליאל. מסביר המשנה ואומרת כיצד, ועכשיו כאן מה שאנחנו אומרים כיצד זה לא על המחלוקת של רבן גמליאל ורבנן, שאנחנו כבר בעצם שדיברנו לגבי אח אחד אח שמת עם שתי נשים ואח אחד, או שהוא השאיר אישה אחת ושתי אחים, אלא מדובר כאן שנפלה יבמה לפני אח אחד ליבום. עכשיו מה קורה? אותו אח אחד עשה מאמר ביבימתו, הוא עשה לה מאמר, אז בעצם הוא מתקרב למעלה קידושין ונתן לה גט. עכשיו מיד אחרי זה נתן לה גט, הוא עכשיו כבר המאמר הוא התבטל,
אז בעצם צריכה ימנו חליצה, היא עצמה צריכה ימנו חליצה, למה? מכיוון שכבר הגט הזה כבר התחיל לנתק בינו לבינה, אז המאמר כבר התבטל, ועכשיו היא גרושתו כביכול, אז הוא צריך לתת לחליצה. עשה מאמר וחליצה, זאת אומרת, אם הוא עשה מאמר, בא כאילו קידש אותה מדי רבנן, וגם הוא עשה חליצה, עכשיו חליצה זה נקראת חליצה פסולה, למה החליצה הזאת חליצה פסולה? מכיוון שהחליצה הזאת זה אחרי כבר שהוא עשה מאמר, שעשה כבר משהו קרוב, בזה צריכה הימנו גט. עכשיו, למה היא צריכה מנה גט ולא צריכה מנו גם כן חליצה? אז היא צריכה מנו גט מכיוון שהחליצה כבר הפקיעה את הזיקה שלה, ולכן צריך גט להפקיע את הקידושין שלה, כי החליצה לא מפקיעה את הקידושין, ולכן צריך גט בגט מדרבנן כדי להפקיע את הקידושין מדרבנן. עכשיו עשה מאמר וחליצה, צריכה מנו גט. עשה מאמר ובעל, מה הדין אם הוא עשה מאמר ובעל? נו, הרי זו כמצוותה, מצוין, זה כמצוותה לגמרי, ואז כמו שנראה לקמל בגמרא שלא, זה כמצוותה, זה גם כמצוותה. זאת אומרת, אם הוא עשה מאמר ובעל, אז הוא כבר ייבם אותה. ואם הוא עשה בלי מה, אם הוא בעל בלי לעשות מאמר, גם ייבם אותה. אומרת המשנה, נתן גט ועשה מאמר. עכשיו, באותה יבמה עצמה, הוא נתן לה גט, ואחרי שנתן לה גט, עשה בה מאמר. אז בזה אנחנו נראה לכמה שאפילו עלי בדי רבן גמליאל מודה שיש מאמר אחר גט, אף על פי שאומר שאין גט אחר גט ואין מאמר אחר מאמר, ולכן יצחק גט וחליצה. למה? הוא נתן גט, אחרי שהוא נתן גט עשה במאמר, אז למאמר צריך גט, וסתם צריך חליצה מדאורייתא, ולייבם אותה הוא לא יכול לייבם אותה. למה? מכיוון שכבר חתך אותה על ידי הגט שהוא עשה. ממשיכה על הגמרא ואומרת, נתן גט ובעל. עכשיו הוא נתן גט, זה בעצם גירושין דרבנן, ואז הוא בעל אותה, שזה בעצם ייבום מדאורייתא. צריכה גט וחליצה. במקרה כזה, אם הוא נתן גט או בעל, היא צריכה גט וחליצה. גט הוא צריך בשביל מה? בשביל הבעילה. כי הבעילה בעצם עכשיו נהייתה אשתו לכל דבר. והיא צריכה חליצה בגלל הגט שהוא נתן לה בהתחלה, שהרי הוא נתן לה גט ואז הוא בעל. על הגט שהוא נתן לה בהתחלה הוא צריך... סליחה, נתן גט ובעל, צריכה גט וחליצה. אז בזה שנתן גט ובעל אסור לקיים אותה, מכיוון שהיא כבר קמה לה בלא יבנה ברגע שנתן לגט, ועכשיו היא צריכה גט לביאתו וחליצה לזיקה שלו, גט לביאתו, שאפילו עלי בדי רבי עקיבא שאומרים קידושים תופסים בחיי לוואים, כי הרי המשנה שלנו כולה הולכת עלי בדי רבי עקיבא, אבל כאן הוא מודה שתופסים קידושי ביאה, שגט זה לא דומה לחליצה כדי להפקיע את כל הזיקה, ולכן היא לא עמדה עליו בלאו גמור. עכשיו, נתן גט וחלץ, מה הדין אם הוא נתן גט וחלץ? אין לך חליצה כלום, מצוין, כי על ידי זה שהוא נתן גט, ואחרי זה הוא חלץ, ונפתר את כל הבעיות. מה הדין אם חלץ ועשה מאמר? עכשיו, אם הוא חלץ ועשה במאמר, עשה חליצה מצד אחד עשה במאמר, אז במקרה כזה מה אנחנו אומרים? אין לך חליצה כלום. למה? כי החליצה היא כבר שום דבר, המאמר זה לשום דבר, כי לא יכול גם לקדש אותה. בעצם הוא נתן גט, יכול להיות שהוא יכול לקדש אותה, אם זה חייבי להבין, ואם זה חייבי להבין, אז בעצם הקידושים תופסים, אבל מבחינת יבמה אין כאן ייבום. נתן גט הוא בעל, זאת אומרת, הוא נתן גט ומיד, סליחה, נתן גט וחלץ, אין לך חליצה כלום. חלץ ועשה מאמר, נתן גט הוא בעל, זאת אומרת, הכוונה, מה הדין אם הוא חלץ, עשה חליצה, מיד אחרי זה עשה מאמר, או נתן גט או בעל, שום דבר. בזה אנחנו רואים, אין לך חליצה כלום, למה? זה נראה את זה בסוף של הסוגיה. למה? כי בעצם אחרי החליצה כבר לא אשתו. אז כל מה שהוא עשה זה לא משמעותי, והבעילה זה בעילת זנות אם הוא עשה את זה אחרי זה. או אם הוא עשה, אם הוא בעל ועשה מאמר, אם הוא הבעל ואחרי בעילה עשה מאמר, מאמר זה לא משמעותי גם כן. ונתן גט, נתן גט יכול לגרש אותו מאשתו, אבל לא מבחינת ייבום. וחלץ, או אם הוא חלץ אחרי זה, אין אחר חליצה כלום. זאת אומרת בעצם, אין אחר חליצה כלום, הולך עלי בדי הרישה, שהוא קודם כל הוא חלץ, ואחר כך עשה את כל התהליכים האלה, זה נכון חליצה כלום. ומה שאנחנו אומרים בסיפה, אנחנו רוצים להגיד שאין אחר בעילה כלום. זה בעצם מה שרוצים לומר. במובן? מצוין. נהפוך דף לדף נון עמוד ב'. אומרת המשנה, אחד יבמה אחד ליבם אחד, ואחד שתי יבמות ליבם אחד.
אנחנו חוזרים בחזרה למימר שאנחנו אמרנו בהתחלה, מחלוקת רבי גמליאל ורבנן, אבל אנחנו מדברים רק על איבדי רבנן, לא מדברים על איבדי שתת רבי גמליאל. כי הרי איבדי רבנן אנחנו אמרנו שיש גט אחר גט ויש מאמר אחר מאמר, על זה אנחנו נדבר בנקודה הזאת. אחד יבמה אחד ליבם אחד, ואחד שתי יבמות ליבם אחד. ובעצם הציור שאמרנו בהתחלה, מתרגמים את זה לעכשיו. קצת. עשה מאמר בזו, מאמר בזו. אם היה אח אחד ושתי יבמות, שהוא עשה מאמר בכל אחד ואחד מהם, צריכות שתי גטים וחליצה. הם צריכות שתי גטים, כל אחד נותן, מקבל את גט למאמר שלה, וחליצה אחת כחליצה אחת פותרת את שתיהם. וזה עוד הפעם, כמו שאנחנו אומרים, עלי בדי רבנן, כי עלי בדי רבן גמליאל, מספיק רק גט אחד, הראשונה, כי אין גט אחר גט. אומרת הגמרא, אם הוא עשה מאמר בזו וגט לזו, זאת אומרת, אם הוא עשה מאמר לראשונה וגט לשנייה, אז היא צריכה גט וחליצה. זאת אומרת ככה, לבעלת המאמר הוא צריך גט, ועכשיו הוא צריך חליצה עכשיו לאחד משתיהם, ואז כל אחד פותרת את השנייה, חליצה לאחד מהם. אומרת הגמרא, מאמר בזו הוא בעל את זו. אז עכשיו ככה, בעצם הוא עשה מאמר לראשון ובעל את השני. עכשיו הוא לא יכול לקיים את השני, למה? מכיוון שהראשונה כבר עשה במאמר ויגיד הבא, והשנייה והראשונה כבר לא יכול לקיים אותה מכיוון שהוא כבר בעל את השנייה. אז אם כן, זה כאילו בנה שתי בתים. במקרה כזה הם צריכות שתי גיטים, אחד שהוא עשה במאמר והשנייה שהוא בעל אותה. אז אחד שעשה במאמר צריך גיט מדי רבנן, ואחד שהוא בעל אותה צריך גיט מדי אורייתא, ובאמת חליצה אחת פותרת את שתיהם, ובזה אנחנו נראה חליצה אחת פותרת את שתיהם. עכשיו, למה בגט לבד לא יוצאת בעלת הביאה? אומר, מכיוון שביאה פסולה היא, ואם ביאה פסולה, אז היא לא יוצאת לגמרי. מה הדין אם הוא עשה מאמר בזו וחלץ לזו? הוא עשה מאמר בראשונה, ובשנייה הוא חלץ לה. עכשיו, בעצם, מאמר בראשונה, אז הוא כבר בנה את הבית, כי בכל מידי רבנן. וחלץ לשנייה, שעכשיו הוא כבר חלץ מידי אורייתא כאן. אומרת, הראשונה צריכה גט. עכשיו, הראשונה צריכה גט, והשנייה לא צריכה חליצה. אז עכשיו ככה, כי מאמר בזו וחליצה זו, אז בעלת המאמר הראשונה היא צריכה גט. למאמר שהחליצה של השנייה לא מפקיעה את המאמר שלו, אז היא מספיק לה את הגט, אבל החליצה כבר עבדה על שתיהם. גט לזו וגט לזו. עוד הפעם, כמו שאנחנו אמרנו עלי בדי רבנן, שגט לזו וגט לזו צריכות ממנו חליצה. אז מה זה צריכות ממנו חליצה? הכוונה היא חליצה אחת, ועשו בקרובות שנייה מדי רבנן. למה? כשאנחנו אומרים יש גט אחר גט. בסדר? גט לזו הוא בעל את זו, הוא נתן גט לראשונה ובעל את השנייה, אז בזה, זה שהוא נתן לה צריכה גט, לשנייה צריכה גט כי הוא בעל אותה, וחליצה. במקרה כזה, הרי למה צריכה גט? הוא יכול לקיים אותו, מכיוון שבראשון שהוא נתן לה גט, אז בעצם זה בלא יבנה. בגלל הגט הראשונה, והגט לבד לא יוצאת מכיוון שזה בעיה פסולה, ומכיוון שככה צריך גט וחליצה. גט לזו הוא מאמר בזו. אם הוא אמר גט לראשונה ומאמר בשנייה, צריך גט וחליצה. אז עכשיו, זאת שונה כעשה במאמר צריכה גט, וחליצה אחת פותרת את בעיה של שתיהם. בסדר? גט לזו וחלץ לזו. הכוונה, גט לראשונה וחלץ לשנייה. אין אחר חליצה כלום. מסביר אז רש"י, כי גם אם הוא מקדש את הצרה שלה, לא תופסים בזה קידושים. למה? כמו רבי עקיבא. שרבי עקיבא אומר שאין קידושים תופסים, וחייבי להבין. חלץ, כל זה אנחנו נראה לכמן בעזרת השם שמשנתן הולך תחק עלי בדי רבי עקיבא. חלץ וחלץ. עכשיו, הכוונה יש לה שתי נשים, או אפילו לגבי אישה אחת. חלץ וחלץ. או חלץ ועשה מאמר, אם הוא חלץ הראשונה וחלץ השנייה. או חלץ ועשה מאמר, הוא חלץ הראשונה ועשה מאמר בשנייה. נתן גט ובעל, הוא נתן גט לאחד ובעל את השנייה. או בעל ובעל, או שהוא בעל את הראשונה ובעל את השנייה גם כן. עכשיו בוא נעשה, אתה יודע מה, לפני שנקרא עד הסוף, בוא נעשה חשבון אנחנו ביחד. מה הדין? חלץ וחלץ. חלץ הראשונה ואחר כך חלץ השנייה. מה הדין? אז הוא בעצם חלץ הראשונה, השנייה שום דבר. נכון? או חלץ ועשה במאמר, ועשה מאמר. חלץ הראשונה ועשה מאמר בשנייה, זה לא משמעותי. או לא עשה מאמר, או נתן גט או בעל. הכוונה שאחרי חליצה נתן גט או בעל אחרי זה.
במקרה כזה, אין אך חליצה כלום, כמו שאנחנו אמרנו מקודם, נכון? אין אך חליצה שום דבר, כי כבר החליצה הייתה בהתחלה, ובזה פתרנו את הבעיה. או, בעל הוא בעל, הכוונה, הוא עשה בעילה ראשונה, ואחר כך עשה בעלה שנייה, באישה השנייה. אז בעצם הבעילה הראשונה הייתה היבום, באישה השנייה זה לא היבום, זה בעילת זנות. או בעל ועשה מאמר, זאת אומרת, הוא עשה הבעל בראשונה ועשה מאמר בשנייה, שבעצם השנייה שום דבר, כי הוא כבר ייבם את הראשונה. או נתן גט לשנייה, אחרי שהוא בעל את הראשונה, או חלץ השנייה, אין אחר חליצה כלום. אחרי החליצה, כמו שאנחנו בברישה, אין כלום, ובסיפה, אחרי הבעילה הראשונה, אין שום דבר. זאת אומרת, אם הוא עשה חליצה בהתחלה, אז באופן אוטומטי, אין אחרי חליצה שום דבר. ואם הוא עשה ביה בהתחלה, אין אחרי ביה שום דבר. עכשיו, בין יבם אחד לשתי יבמות, בין שתי יבמים ליבמה אחת. כמו שדיברנו עכשיו לגבי יבם אחד, זאת אומרת, יבם אחד לשתי יבמות, שהוא עשה חלץ הראשונה ואחר כך את השנייה, הוא עשה או נתן לגט, או עשה במאמר, או בעליה. זה שום דבר אחרי חליצה. ואותו דבר גם כן לגבי, יש כאן שתי אחים ויבמה אחת. ששתי אחים הראשון כבר עשה לחליצה, והשני עשה במאמר, או אפילו בעל אותה, זה בהילצות לגמרי. חלץ ועשה מאמר, מה הדין אם הוא חלץ? רק שנייה אחת. חלץ ועשה מאמר, ונתן גט ובעל. עכשיו ככה, אם הוא חלץ ועשה מאמר, או שמיד אחרי נתן גט ובעל, או בעל ועשה מאמר, נתן גט וחלץ, שזה בעצם מה שאנחנו אמרנו מקודם, עכשיו הוא בא להגיד לנו, אין אחר חליצה כלום, בין מתחילה, בין מעצר, בין בסוף. הכוונה, כמו שאנחנו אמרנו שמשנתנו לי בדי רבי עקיבא, אז מתי שהוא עשה את החליצה, כבר, אחרי החליצה, כבר לא נשאר כאן שום ייבום. אותו דבר, גם כן, אין אחר, והבעילה, אבל לגבי בעילה, תלוי איפה הבעילה. בזמן שהיא בתחילה, אין אחרי הכלום. אם הוא בעל את הראשונה, זאת אומרת, אז את השנייה כבר הוא לא יכול, אם הוא בעל את השנייה, שום דבר לא קרה אחרי זה. אבל, אין אחרי הכלום. באמצע ובסוף, יש אחרי הכלום. אז עכשיו ככה, לגבי הביאה, כמו שאנחנו אמרנו שאם הוא נתן גט לזו ובעל את השנייה וחזר ועשה מאמר פעם שלישית, באישה שלישית, אז בעצם, אז זה תלוי בדבר הזה. אם זה היה, הביאה הייתה באמצע, או בסוף הכוונה נתן לך ראשונה גט ולשנייה מאמר וחזר ובא על השלישית או בא על אחד מהם, אז יש אחרי ביאה זו זיקת יבמים, וכשהיא מוציא אותה, אז היא צריכה חליצה ולא מועיל לה בגט. אבל זה רב נחמיה אומר, אחד בעילה ואחד חליצה. בין מתחילה, בין באמצע, בסוף אין אחרי הכלום. עלי בדי רב נחמיה, הוא אומר ככה, לא משנה גם לגבי בעילה, אין אחרי הכלום, והיא יכולה לצאת בגט בלי חלוצה. ואם הוא הלך וקידיש לעוד איזה אישה אחרת, זאת אומרת לראשונה, בלי הבי, אחרי, קידש אותה, לא עזר שום דבר, כי הולך הכל אחרה בעילה. ונראה לכמה בגמרא את המחלוקת בין רב נחמיה לתנא קמא. אומרת הגמרא, עד כאן לא פליגי אלא בגט אחר גט ומאמר אחר מאמר. זאת אומרת, כל המחלוקת רבן גמליאל ורבנן, זה עלי בדי רבן גמליאל שאין גט אחר גט ואין מאמר אחר מאמר, ולפי רבנן יש גט אחר גט ויש מאמר אחר מאמר. אבל בגט אחר, אבל בגט אחד ביבמה או מאמר אחד ביבמה. הכוונה היא, אם הוא נתן גט ליבמה אחת ונתן מאמר ליבמה שנייה, או לאותו יבמה נתן אחד גט ואחד מאמר, בזה אנחנו אמרנו שמעני. אומרת הגמרא, בזה אנחנו משל מעני שזה מועיל, ונראה לכמה בגמרא בדף נ"א למה זה מועיל. עכשיו הגמרא עוצרת ושואלת, מה הייתה אמרו רבנן גט ביבמה מעני? למה רבנן אמרו שגט ביבמה מועיל? הרי מדמיורה הייתה צריך חליצה, אז אם אתה נותן לגט, הוא אומר לו, תדע לך, אתה יודע למה? אומרת הגמרא, משום דמעני בעלמה, הרי גט מועיל לגבי סתם אישה. די אמרת לו מהני, אם תגיד גם כאן זה לא יעזור, אם בתור נתן לגט, אמרי אומרים, גט להוציא וחליצה להוציא. עוד שמע, גט זה דבר שצריך כדי להוציא אישה, וחליצה להוציא אישה. ומדי גט לא מהני, וכמו שגט לא מעיל האישה הזאת, חליצה נמי לא מהני, אז אם כן גם חליצה לבד לא מועיל האישה הזאת. ועתי למי ולכה חליצה, ואז הוא מסוגל לחלוץ, ויגיד שמע, כמו שגט לא עוזר, גם חליצה לא עוזרת, אז הוא עלול לבעול אותה, או גם את האישה השנייה, ולהגיד שאין בעיה, מכיוון שאין גט אחר גט ואין חליצה. מכיוון שזה כמו אחרי גט, זה לא מועיל שום דבר, אז גם אחרי חליצה, חליצה לבד לא מועיל שום דבר. אומרת הגמרא, מה הייתה אמרו רבנן מאמר ביבמה מהני? למה רבנן אמרו שמאמר, אם הוא אמר לרעת מקודשת בלי, אז למה זה מועיל כדי לאסור את חברתה, מסביר הזה רשי. זאת אומרת, תהיה מתורה, הרי קניין לא היה ביבמה, רק בביאה. אומרת הגמרא, אז אם כן, למה רבנן מאמר ביבמה מהני? משום דמהני בעלמה. שבאמת, קידושי אישה קונים
אותה ככה, ואז מה קרה? די אמרת לא מהני, אם תגיד לא מועיל, אמרי מה אמר לקנות וביה לקנות. ומדי מאמר לא מהני, ביהנה מלא מהני. וכמו שאם עשיתי במאמר, זה לא עוזר שום דבר. אז גם ביהילה לבד לא מהני, ואתה למי ועל אחר ביאה. ואז מה הוא יעשה? אחרי שהוא יבוא על הראשונה, הוא עלול לבוא על השנייה, כי הוא יגיד, שמע, ביהיה לבד לא מועיל שום דבר. ומכיוון שככה, כמו שמאמר לו, לא מועיל שום דבר. ואז אם כן, אז הוא יבעול את השנייה, והרי סוף כסוף הוא כבר בנה בית אחד, ועכשיו הוא יבעול גם את הבית השני, וזה אסור. אומרת הגמרא, מה הייתה אמור רבנן? ביאה פסולה יש אחריה כלום. הכוונה היא כזאת, ביאה פסולה זה כמו שאנחנו אמרנו, בעילה שבאה אחרי מאמר או אחרי גט. הוא עשה לה גט, הוא נתן גט ובא עליה. והוא או שעשה במאמר ובא עליה. למה רבנן אמרו שביאה פסולה יש אחריה זיקת יבבים? כמו שאנחנו אמרנו, מאמר בזו ובעל לזו, אז הן צריכות שתי גיטין וחליצה. ונוח לא אומרים, שמה, ברגע שבעלת ביאה, שהיא צריכה גט בלי חלוצה, וגם החברתה תפטר בביאתה, מן החליצה. למה? כי בסוף כל סוף הוא קנה אותה. אומרת הגמרא ככה. אז מה הייתה אמרו רבנן, ביאה פסולה יש אחריה כלום? דהיינו גם אחרי ביאה פסולה. אז אנחנו אמרנו שצריכות שתי גיטים וחליצה, הרי אחרי שהוא בא עליה, מסתבר שמה שקרה מקודם, הגט והמאמר זה שום דבר, כי סוף כסוף הייתה כאן בעילה? אומר לו, לא, אין דבר כזה. ותלוי, מה? אמרי ככה, נסביר ככה, היא ביאה אחר הגט. אם היה קודם כל גט ואחר כך ביאה. אומרת הגמרא, זאת אומרת, אחר גט היא, גזרה ביאה אחר הגט, משום ביאה אחר חליצה. יש גזרה של ביאה אחר הגט, משום ביאה אחר חליצה. כי אם בן אדם אומר, שאחרי גט אפשר לעשות בעילה, אז גם אחרי חליצה אפשר לעשות בעילה. וזה אסור. ואם ביאה אחר מאמר, אם תרצה להגיד לי בעילה אחר מאמר, היא גזרה ביאה אחר מאמר, משום ביאה אחר ביאה. הכוונה, זאת אומרת, גזרה גזרה אחד, ביאה אחר מאמר, הכוונה מאמר לזו ובעל לזו, משום ביאה אחר ביאה, אז הוא יבעול אותה, ואחר כך יבעול את השנייה. ומה הייתה מאמור רבנן, היא חליצה פסולה, אין אחריה כלום. או, זה לגבי בעילה, אבל לגבי חליצה, כמו שאנחנו אמרנו, חליצה שברגע שהוא חלץ, הוא עשה, נתן גט, הוא עשה מאמר, ואחר כך הוא עשה, הוא עשה חליצה לשנייה, אז אתה אומר לי שאין אחריה כלום. בסדר? אומרת הגמרא, זאת אומרת שאם אחר כך הוא אחרי החליצה הזאת, הוא עשה מאמר או גט לשלישית, זה לא מועיל שום דבר. אומרת הגמרא, אמרי מה לגזור? מה נגזור? נגזור חליצה אחר הגט, משום חליצה אחר חליצה, אם תגזור לי חליצה אחר הגט. משום שמה בן אדם יזדקק לחליצה אחר חליצה, לא הכל אני תחלות ותזה, שתחלות עוד פעם, זה לא עושה שום איסור. לא, אין כאן בעילה או איסור או משהו. לגזור חליצה אחר מאמר משום חליצה אחר ביה, אומרת הגמרא, אז תגזור לי חליצה אחר מאמר, משום חליצה אחר ביאה ממש, כי הרי אנחנו אמרנו שאפשר לבלבל בין מאמר לביאה. אומרת, אתו חליצה אחר מאמר, מי לא בעיה גט? הרי גם חליצה אחר מאמר, בעלת המאמר צריכה גט. אומרת הגמרא, גט למאמרו? אז אם כן, חליצה אחר ביאה, נמי בעיה גט לביאתו. אז אם היא החליצה לאחר ביאה, אז אני צריך להגט גם כן לביאתו, ואז היה גט, שחרר אותה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בעזרת השם בשיעור הבא אנחנו נדבר על מה הטעם של רב גמליאל ומה הטעם של רבנן, וכמו שהסברנו את זה עד עכשיו, ונביא את המחלוקת רבא ואביי. אנחנו עכשיו בלחות ציצית, בכל אחד מכנפות הטלית צריך שיהיה תלויים 8 חוטים. כיצד הוא עושה? לוקח 4 חוטים ותוכבם בנקב שבכנף הטלית, וכשארבעה חוטים תלויים משני צידי הנקב, הרי הם 8, ונמצא שבארבע הכנפות יש למד בית חוטים, זאת אומרת לוקח 4, מקפל אותם לשתיים בתוך הנקב, כמו שאתם עושים את זה, ביחד זה יוצא 8 כפול 4 זה 32. דבר זה דרשו חזל מהפסוק, גדילים תעשה לך. מה זה גדיל? גדיל זה 2, שאין גדיל פחות משניים. ונאמר בתורה גדילים, לשון רבים, הרי 4. ואמרה תורה פתיל, הכוונה, כן פתילה שהוא כפותלו, דהיינו גדילים זה 2, ופתילים זה עוד 2, והתורה אומרת לנו, זאת אומרת, גדיל זה 2, וגדילים זה 2, ופתילים, תיקח את הארבע האלה ותפתול את זה, ותשים אותם ביחד, זה יהיה 4, אז זה כפול, כשתחייב את הארבעה חוטים בנקב התלית, כולם נמצא 8 חוטים. כתיב בשולחן ערוך שהמוסיף יותר משמונה חוטים בכנף הציצית, הרי זה פסול לפי שעבר על איסור בל תוסיף. אכן יש חולקים אסורים שאין איסור בל תוסיף, אלא כשמוסיף חוט נוסף, שהוא עשוי ממין אחר, ממין ששאר 8 חוטים, אבל מאותו המין, יכול להוסיף לכתחילה כמה שירצה. מי זה? שיטת האיתור.
ואותו דבר דעת הגרא להלכה. על כן יש שכתב שאומנם לכתחילה לא יוסיף, אולם אם כבר נתן בטלית יותר משמונה חוטים, אין לו אפשרות עתה לתקן הדבר, ואין לו אפשרות לתקן הדבר, יכול לבוא שתדית זו מיד כשיוכל לתקנה, כך אומר המשתברו, המטיל פחות מארבעה חוטים בכנף הטלית, הרי היא פסולה ואסור ללובשה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.